שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדה מושלמת. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם רבע כוס שמן, שליש כוס חלב, 2 כפות סוכר, רבע כפית מלח, 6 חלמונים, כפית תמצית וניל, כפית אבקת אפייה, 3/4 כוס קמח מנופה, 6 חלבונים, כפית מיץ לימון או חומץ, 80 גרם אבקת סוכר מנופה, ריבה או שוקולד או חמאת בוטנים, מה שאתם אוהבים. קוקוס טחון, לא חובה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה שמן, חלב, סוכר ומערבבת. אני מוסיפה מלח ומערבבת. אני מוסיפה את החלמונים ומערבבת. אני מוסיפה תמצית וניל ומערבבת. אני מוסיפה אבקת אפייה וקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב, התערובת נוזלית. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה מיץ לימון או חומץ וממשיכה לערבל. אני מוסיפה אבקת סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצף יציב. אני מוסיפה בהדרגה את קצף החלבונים לקערת החלמונים ומערבבת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד. אני מורחת שמן בתבנית אפייה, שמה מעל נייר אפייה ומורחת שמן על נייר האפייה.
אני יוצקת את הבלילה לתבנית האפייה ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות עד לצבע זהוב יפה. אני שמה נייר אפייה על התבנית והופכת. ומקלפת את נייר האפייה. אני חותכת את הקצוות, צד אחד של העוגה לאורך, אני חותכת מעט באלכסון. בצד אחד של העוגה אני חותכת 3 חתכים, לא עד הסוף. בצד הנגדי שחתכתי את העוגה באלכסון, אני מורחת ריבה בשכבה אחידה. אני מגלגלת את העוגה בעדינות ובהידוק עד הסוף. אני שמה מתחת נייר אפייה ומוציאה את נייר האפייה הראשון. ומגלגלת עם נייר האפייה ומהדקת. מכניסה למקרר לשעה. אני מוציאה את נייר האפייה וחותכת את העוגה. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.
Thank you.